אליהו, אליהו, תחזיר את עם ישראל בתשובה, וכולם ידעו שהשם הוא האלוקים. לא גם בדרך נפסיק את הבצורת, לא מגיע לעם ישראל להיות כמה בבצורת, צריך להוריד גם גשם. תעשה תחרות, ומי שינצח, כולם יאמינו בו. כל אחד יקריב קורבן, ומי שהקורבן שלו יעלה ראשון ינצח. כמובן שאתה תנצח, כדברך השם. מי שם? שליח נביא השם, עובדיהו שליח אליהו. מה אתה רוצה? לקרוא לך לתחרות שתארך בנביאי המעל ואליהו. כנס נביא הבעל. אתה מתעסק עם אמרה לבוא יבוא אלה סטלה בטלה. לא בזהו יא סטלן. מי סטלן? עזוב אותו. מתי בקר? ביום חמישי ביער הכרמל, 6:30 בבוקר. למה בבוקר? מה זה? אתם עושות כבר 8. הבעל הוא בעל הבית, הוא יחליט מתי להגיע. המאמינים בו יזכו, בשביל זה רגע, חכה שעם ישראל יגיעו. יאללה הבעל! יאללה, נביא בעל, ואיך קצת יותר חזק, הוא גם ישמע אותך. הבעל, יש לך אש! יש לך אש! אין לו אש. קצת אש, נו! בוא, אני אעזור לך. מה אתה עושה? אני אעזור לנביא הבעל? זוג, צריך ללכת עם השם. רק עצמך עובד, אתמול היית עובד בעל, וחוץ מזה זאת מדינה חופשית. כאן? זה לא מדינה חופשית, כאן אני שלי, אתה מובן? כמה אצלך עובד בעל? אתה אמרת לי שאתה מפסיק כבר עם העבודה זרה. סליחה, שכחתי. נו, תתקדם? אולי? עם ישראל חי. יואו! איפה הגשם שהבטחת? שקרן! מה? הבטחת גשם! איזה גשם? מה אתה לחזור בתשובה לקבל גשם? אתה רואה איך חזרנו בתשובה כי פעמים יותר בעל, החרבנו לנו את המזבח? הבטחת גשם, איפה הוא? רגע תנסתר. הלוי, אתה רוצה להבק עם ארון זמני. כן, הדבר הזה שם, אתה רואה? לא. אז תראה יותר פשוט. תגדיל את המשפחה משפחה. תסתכל. אתה רואה? כן, נו נניח. אז זה יוריד עוד רע. גשם. איפה הגשם? תביא לי גשם. מי סתם מנן? זה! הנה גשם! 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 אליהו צדק! אליהו צדק!